5 ברווזים יצאו לטייל, הלכו בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, 4 ברווזים חזרו בחזרה. 1, 2, 3, 4. 4 ברווזים יצאו לטייל, הלכו בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, 3 ברווזים חזרו בחזרה. 1, 2, 3. 3 ברווזים יצאו לטייל, הלכו בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, 2 ברווזים חזרו בחזרה. 1, 2. 2 ברווזים יצאו לטייל, הלכו בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, ברווז 1 חזר בחזרה. 1. ברווז 1 יצא לטייל, הלך בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, ואף ברווז לא חזר בחזרה. אוי. אמא דואגת יצאה לטייל, הלכה בשבילים של ארץ ישראל. אמא ברווזה קראה גגה, וכל הברווזים חזרו בחזרה. ייי, כל הכבוד.